רבי כותב היום ביום יום של י"א באב, מספר שהאדמו"ר הזקן, רבינו הזקן, הלך למזריץ' ללמוד אצל המגיד ממזריץ' ביחד עם אחיו המהר"ל, המהר"ל זה ראשי תורות מורנו הרב יהודה לייב, בשנת תקכ"ד. אבל המהר"ל הלך ללמוד בלי רשות ביתו, הוא לא שאל את אשתו רשות שהוא יכול ללכת לתקופה ארוכה, לעזוב אותה לבד. ולכן חזר בדרכו, לכן הוא נזכר שהוא לא שאל רשות את אשתו, אז הוא חזר. אבל אדמו"ר הזקן, רבינו, בא למזריץ' ושהה שם בפעם הראשונה, עד אחרי חג הפסח תקכ"ה, זאת אומרת כמעט שנה. אבל שבועיים, ברגע שהוא הגיע למגיד ממזריץ', שבועיים היה מסופק אם להישאר שם. הוא לא, רצה לדעת אם זה מקום שמתאים לו ללמוד שם או לא. אבל לאחר לאחר מאמר ראשון ששמע היה לחמו נחמו עמי, מאמר על ההפטרה של שבת הקרובה, לחמו נחמו עמי, ויש בזה ספק. אם זה המאמר הראשון לבו, או שזה לאחר שבועיים, שהחליט להישאר ולהתקשר. זאת אומרת, השאלה היא מתי, אבל מה ששכנע אותו להישאר אצל את המגיד מזריץ', זה היה המאמר הזה, נחמו נחמו עמי. בהלכה, אז אנחנו התחלנו ללמוד על הלכות תלמוד תורה. זאת אומרת ההלכה, כל איש ישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל ייסורים, אפילו עני המחזר לפתחים, אפילו בעל אישה ובנים, שהוא צריך לדאוג להם לפרנסה, חייב לקבוע לו עת לתלמוד תורה ביום ובלילה. והגית בו, שנאמר, והגית בו יומם ולילה. עת זו, שביום מצוות מן המובחר, מתי לקבוע את העת הזו לתורה, ישד אחרי התפילה, קודם שילך לעסקה בבוקר. וכל היוצא מבית הכנסת לבית המדרש והולך ללמוד, זוכרי ומקבל את פני השכינה, כמו שנאמר, ככה כבר אומרת, שנאמר, ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוהים בציון. וקביעות העת, הזמן הזה שצריך להיות קביעות, קבועה בתקועה בעניין שלא יעבירנו, אף אם הוא סבר להרוויח הרבה, זאת אומרת, גם אם יש לו, הוא חושב שיפסיד, אם יתעכב עוד דקה, אז הדקה הזו שהוא לומד תורה אחרי התפילה היא יותר חשובה. ואם צריך לעשות דבר נחוץ מיד אחרי התפילה, הוא רוצה ללוות את הקבע שלו, אז הוא צריך להחזיר לפרוע אחר כך ביום או בלילה. הוא צריך להחזיר את זה. הקביעות הזו חייבת להיות אצלו כל יום. בתפילה אנחנו עדיין בקטע של אחרון של פסוקי דזמרה, אז אנחנו הסברנו שהקטע הזה יש לו את כל העשר ספירות. אז אנחנו אומרים, אחרי שאמרנו את הקטע הראשון, הלו ברכי האוזו, הלו אל בקודשו, הלו ברכי האוזו, אז אנחנו אומרים, הלו בגבורותיו. ואחרי זה הלו בקרוב גודלו. הלו בגבורותיו, מה זה הגבורה של הקדוש ברוך הוא? מה זה הדבר הזה של הגבורה של הקדוש ברוך הוא? זאת אומרת, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לנו דברים שאנחנו נאבקים עם מאבק בין אם לעשות את זה או לא לעשות את זה. הוא מראה לנו דרך אחת שבמחשבה שלנו אנחנו חושבים שיותר טוב לעשות ככה, זה יהיה לנו יותר קל, אבל בעצם זה נגד מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה. אז אתה צריך להחליט בגבורה שלמרות שאני חושב אולי זה אחרת, אני בכל אופן צריך לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ולא מה שאני רוצה. הוא נותן לי את הכוח של הגבורה הזה להתגבר, כתוב איזה גיבור הכובש את יצרו. ואכן אחרי זה יהיה בנבל בכינור. אחרי שאנחנו מכניסים את הגבורה הזו ומצליחים להתגבר על יצרו, מה שנקרא, אז יהיה לנו אחרי זה נבל וכינור, יהיה לנו רגוע. יהיה לנו, נבל וכינור זה כזה מנגינה רגועה כזה. הגבורה זה החוזק או החוכמה? מה? הגבורה זה החוזק או החוכמה, כי אתה לפעמים אתה לא יודע מה הטוב. היצרה בא לך ב... בסדר, אז זה הגבורה שאתה יכול להתגבר, גם כשאתה לא יודע, צריך לדעות מה הקדוש ברוך הוא רוצה.
זה יותר קל. התחלנו עכשיו ללמוד גם על נושא של לחשוב על הגאולה ומשיח, ובפרט שאנחנו בפרשת ואתחנן, אז משהו קצר כזה על מה גרם למשה רבינו דווקא לבקש ואתחנן על משה בעת ההיא למור, ואתחנן על השם בעת ההיא למור. מה פתאום? הוא ידע כבר שהוא לא נכנס לארץ ישראל מאז ומקדם. אז מה פתאום גרם לו עכשיו כן שהוא מבקש ומתחנן, וכשדיברנו אתמול שזה היה 515 בקשות, וצריך ככה ללמוד מזה שכשמתחננים לקדוש ברוך הוא לא לוותר, להמשיך לנדנד לקדוש ברוך הוא, בעיקר שזה יגיע. אז מוסבר שמה שגרם לו זה הנקודה שהוא בעצם ראה שהוא כן נכנס לארץ ישראל. כי כשהקדוש ברוך אמר למשה שבני גד ובני ראובן יכולים להישאר לגור בגדה המזרחית של הירדן, בארץ סיחון ואוג, ומי קבע שסיחון ואוג? משה. אז אמר, הנה, נכנסתי לארץ ישראל, זה חלק מארץ ישראל. אז הייתי, אז אולי התבטלה הגזרה. אבל הרעיון הוא שרואים שהקדוש ברוך אומר לו בפרשה שיש הבדל. יש את ארץ ישראל של ימות המשיח, שזה יבוא בקלות, שאז הכיבוש של ארץ ישראל יהיה בקלות, ואחרי זה יש את הכיבוש של ארץ ישראל שהיה בזמן יהושע, שזה לקח זמן, 7 שנים, מאמץ, מלחמות, חלוקה וכל השאר. וזה, את זה משה רבינו עדיין לא, זה צריך לבוא דרך הלמטה, דרך צריך לבוא דרך משה יהושע, ולכן משה רבינו לא יכול להיכנס לארץ. שלנו יום טוב, בשורות טובות, כל טוב. שנזכה לגאולה מיד.